שלום לכם. גם ביום ה-69 למלחמה קרבות קשים ברצועה. 8 לוחמים בצה"ל נפצעו ביממה האחרונה באורח קשה. 4 לוחמי הנדסה ולוחם גולני נפצעו בח'אן יונס, ובאותה תקרית נפצע גם מג"ד 12 של גולני. זה קרה כאשר נגמ"ש שלהם עלה על מטען. צה"ל התיר הבוקר לפרסם כי רס"ר במילואים אלישע לוינשטרן, לוחם שריון בגדוד 8104, נפל בקרב בדרום רצועת עזה. יהי זכרו ברוך. בתוך כך צה"ל פועל גם הערב בדרום לבנון, ובמהלך היממה האחרונה סיים מבצע לחימה גם בג'נין. בהמשך המהדורה נרחיב על הפעולה הזאת בשומרון, אבל עוד קודם הערב ניתן לפרסם שהניסיון החדש של צה"ל לטיפול במנהרות הטרור בעזה עבר בהצלחה. אנחנו פותחים איתך, רועי שרון, בעניין הזה. קודם כל, איך זה עבד ואיך נקבעת מידת ההצלחה של ניסיון כזה? שלשום פורסם בוול סטריט ג'ורנל שצה"ל כבר החל להציף את מנהרות חמאס במי ים. זה משהו שכבר מדברים עליו בתקשורת הזרה כבר למעלה משבועיים, והערב הצנזורה מתירה לנו לפרסם שהיו פיילוטים כאלה בשטח הרצועה, על מנהרות בשטח הרצועה, והפיילוטים האלה הוכתרו כמוצלחים. כלומר שזה עובד. איך זה עובד, כמה זה עובד, אנחנו לא יכולים לפרט כמובן, אבל נגיד שהמטרה של המנהרות האלה היא פשוט להשמיד, המטרה של המשאבות האלה, ומדובר על מתקן הנדסי ששואב מים מהים של עזה ומכניס לתוך המנהרות, והמטרה שלו בסוף זה לגרום להשמיד את המנהרות. יכול להיות בהרבה צורות, להטביע את המחבלים, לגרום להם לצאת החוצה, כל מיני אופציות. אז כרגע אנחנו יכולים לפרסם שהיה פיילוט, והפיילוט הזה הוכתר כמוצלח. רועי, תודה רבה. בשלב הזה אנחנו כמובן נשוב אליך, ואתה, לא, אני עדיין נשארת איתך שקשור... כן, תיעוד שיוצא. כן, נשארת איתך רועי, ועם תיעוד חדש שמתפרסם בדקות האלו. זה תיעוד של לוחמי יהלום שמחסלים בתוך מנהרה, בתוך התת-קרקעי, מחסלים מחבלים של חמאס. איך זה נעשה? כתוב בהודעה באמצעים מיוחדים. מי שמחסל פה, אנחנו רואים עכשיו מחבל של חמאס שפתאום מגלה מצלמה מול הפרצוף שלו, ואז מה שאנחנו רואים זה גופות של אותם מחבלים של חמאס בתוך מנהרה ברצועה. זה נורא מזכיר את העבודה של צה"ל במנהרות בצפון, נכון. את אותה הוריצה של מחבל, אתה זוכר את התיעוד הזה? אותה הוריצה של מחבל. רק שאז הוא קיבל קפצון לפנים, וכאן כנראה משהו ספג, זה מטען או רימון, יהלום הכניסו לשם איזה אמצעי כלשהו לתוך המנהרה, שגם מצלם את המחבל, ואז מפעיל את האמל"ח באיזושהי טכנולוגיה כלשהי. כן, כאן רואים שהוא רואה, הוא מזהה את המצלמה, הוא מגיב אליה, בתיעוד בזמנו שדיברתי עליו, הוא ראה וברח, כי הוא הבין שזה לא מבשר טובות שאתה מזהה את המצלמה. וגם פה הוא נראה מאוד מופתע שמשהו מצלם אותו ממרחק 0, ואז כנראה הוא מטיל עליו איזה חימוש, או איכשהו מצליח לחסל אותם, ואז הצילום מדלג לשלב הזה, שרואים את הגופות של המחבלים בתוך התת-קרקע. רועי, עם התיעוד הזה. אז תודה. בשלב הזה אנחנו נשוב אליך בהמשך. גם היום כאמור קרבות קשים ברצועה. אנחנו אליכם, איתי בלומנטל ואיציק זוארץ בעוטף עזה. גם בערב הזה, כאמור 8 פצועים באורח קשה וגם מג"ד שנפצע. כן, שלום טלי. נכון, אם אתמול התמקדנו בעיקר במה שקורה בצפון הרצועה אחרי התקרית של גולני בסג'אעיה, אז היום הזה לחימה עזה מאוד בדרום הרצועה באזור ח'אן יונס, עם מספר גבוה יחסית של נפגעים, 8 פצועים קשה במהלך הקרבות ברצועת עזה. אחד האירועים המשמעותיים שהיו היום זו התקלות של לוחמים בגולני וגדוד 603 של ההנדסה עם מחבלים תוך כדי תנועה באזור ח'אן יונס, כאשר הנגמ"ש שבו הם נוסעים עולה על מטען. מהאירוע הזה 4 לוחמים מגדוד ההנדסה 603 נפצעו באורח קשה, ויחד איתם עוד לוחם מגדוד 12 של גולני. בנוסף, באירועים בדרום הרצועה עוד 2 לוחמים מיחידת מגלן נפצעו גם הם במהלך התקלות, וגם קצין בגדוד 82 חטיבה 7 של חיל השריון נפצע קשה בקרב בצפון רצועת עזה. צריך להגיד שבאירוע
בח'אן יונס. באותו אירוע שבו נגמ"ש עלה על מטען נפצע גם מפקד גדוד 12 של גולני, הוא נפצע באורח בינוני, סגן אלוף שחר ברקאי, שלמעשה נכנס לתפקיד שלו כדי להחליף את המג"ד הקודם, את סגן אלוף עומר סולימן, שנפצע בשבת השחורה. נכון, הוא נפצע בשבת השחורה למעשה, עדיין בשטח ישראל, כמובן לפני שהחלה הפלישה הקרקעית. מי שמחליף אותו זה שחר ברקאי, שנפצע היום באותה תקרית נגמ"ש, נפצע באורח בינוני ומפונה במסוק לבית החולים סורוקה, ועכשיו, אנחנו כבר יותר מחודשיים אחרי, עומר סולימן, סגן אלוף עומר סולימן, שהיה מפקד גדוד 12, כבר הספיק להחלים, והוא יחליף עכשיו את שחר ברקאי שנפצע היום בקרבות, ובאמת יכולנו לראות הרבה מאוד מסוקים במהלך היום הזה, 5 מסוקים שנחתו בבית החולים סורוקה בשעות הצהריים עם הפצועים. אלה התמונות שאתם רואים עכשיו.